שלום לכולם, היום עושים אושי ג'ורגוטי או אושי חתיקי, קיץ קרוב, כפי שאני מבין זה התבשיל של הקיץ, נכון? נכון. היום נמצאת איתנו חברה טובה שלנו, רוזה, למעשה היא תבשל ואני אעזור לה. השאלה שנשאלת והחשובה, מה זה בדיוק אושי ג'ורגוטי? אושי ג'ורגוטי זה מנה של בוכרים, קיצי. מה אנחנו נצטרך היום ראש? קודם כל מש צריך לבשל אותו. אוקיי, כן. זאת אומרת, הוא כבר מושרה. הוא כבר, נכון. אוקיי. אני רואה כאן את לוביה, כן, נכון? גם כן, נכון. ואורז. אורז. אגב, איזה אורז אנחנו לוקחים? זה חשוב? עגול, ארוך, איזה סוג? כל אחד לפי רצונו. אוקיי, בסדר גמור. אבל כמויות, כפי שאני מבין, זה חלק אחד, וזה חצי ועוד חצי. נכון, נכון. יופי. מלח פלפל, נכון? נכון. ירקות ובסוף, נכון, ירק ושום זה בסוף. אוקיי, כן. מעולה. אז מה אנחנו עושים עכשיו? מתחילים לבשל את המש. מעולה. אז מתחילים. כן. אני שם את המש, נכון? לתוך. כמה מים? Половина. מספיק? Нет, нет, пусть еще вот так. עוד? אנחנו הכנסנו מש לתוך הסיר, מילאנו אותו במים, די הרבה מים, מה שאנחנו צריכים לעשות, כפי שאני מבין עכשיו, זה לחמם ולהוריד את הקליפה. מתחילים. מכניס? Да, да. אנחנו צריכים לבשל על אש גבוהה? Да. אוקיי. Скорее вода закипела. ו- Потом уже... ומלח? לא עכשיו. Нет, нет, без мелах. אוקיי. מלח בסוף. עכשיו אנחנו צריכים להרתיח את המים. נכון. אוקיי. וכמה זמן זה צריך להתבשל? להתבשל עד שלא יהיה רך. עד שהקליפה תתחיל לצוף למעלה, נכון? נכון. ואז אנחנו מוצאים את זה. כן. מש לא יראה ככה יפה. ככה זה נראה כעת לפני שהוא יתבשל, ואחרי בישול הקליפה כבר... תתפרק. אנחנו מורידים עכשיו מה? את הקצף, כן? קצף, זה הקצף ראשון, המים רתחו. נכון. אוקיי. עכשיו אני אסגור וזה ממשיך וכמה פעמים אנחנו חוזרים על התהליך הזה? כמה פעמים שיהיה. כן? עד שקצף יפסיק לעלות? נכון. ומתי אנחנו מאחדים אותם, את הלוביה, ומתי שקצף ייפסק? לא, הקליפה כשיוצא... אוקיי. אז בסוף אנחנו נאחד אותם. נכון, בסוף, נכון? הבנתי. Здесь можно чуть-чуть я сейчас сделаю. אבל בגדול אפשר לבשל אותם גם ביחד, נכון? כן. זה פשוט יהיה קצת קשה יותר להפריד. נכון. בגלל זמני בישול שונים, או שאני לא טועה. נכון, נכון, כן? אתה צודק, כן. וזה נזרק, נכון? רוז. נכון. אין פה שום דבר, זה כבר קליפה שהורדנו. צריך לשתות אותו. אבל קצת, לא יותר מדי, נכון? זה קצת. קצת, זה פשוט, זה לא כמו לפילה, אבל אנחנו לא מורידים כל המילה משם, נכון? עכשיו מתחילים?
מסננים את הלוביה. Я объединяю. ועד עכשיו אנחנו מאחדים את הלוביה, אורז ומש ביחד, נכון? זה השלב הסופי, וכמה זמן הם יצטרכו להתבשל ביחד? אולי חצי שעה. חצי שעה? עד שלא יתבשל, עד שיתבשל האורז. כן. וואי. אני מניח שצריך קצת לערבב עכשיו, טיפה שהאורז לא ידבק מניח שאתה לתחת. אוקיי. הירק עכשיו, כוסברה ובזיליקום, נכון? וריחן. אנחנו עכשיו חותכים את זה דק. דק. רושקה, את יכולה לעזור לי? כן, רק רגע. את יכולה לפתוח את המכסה שאני אזרוק את זה? כן. אני חושב שמספיק בינתיים כף אחד די שטוחה, ואחר כך אנחנו ניתם בסוף, נכון? נכון. לא, סליחה. כף וחצי. פרץ? Да. אתה רוצה לטום עד כמה זה מלוח. מלוח מספיק? בסוף אנחנו Все ניתם. безупречно. ניתם עוד פעם. Красота какая. И досочка чистая. Ну да, почти что, да, действительно. Да. Должно столько сколько вкусно. כמעט מוכן, נכון רוזה? נכון. עכשיו, טעימה אחרונה. Аромат, ну. Аромат чеснока. נכון. Аромат всего вот этого блюда. Где ваши эмоции? משהו לא מספיק פה. משהו חסר כאן. Йогурт? יוגורט. נכון. יוגורט, נכון. Йогурт, но ярок. Напомнил мне Очень, Ташкент. очень вкусно. Очень вкусно. Розочка, спасибо вам большое. Великолепное блюдо. Петербург. Уши Джургути. Вообще катки. О, спасибо. Как вкусно. М? Очень вкусно. Здорово. Это что-то бесподобное. Это очень вкусно. Вот то, что вы добавили туда, чеснок, это очень вкусно. Я уверен, что наша бабушка тоже так пела. Честное слово. Нет? Не, ну у меня такое предположение просто. Наверное.
Просто это было очень вкусно, как она готовила. А можно сюда было добавить еще какие-то бобовые? На самом деле с лоби мы сделали тут немножечко свободу. Думаю, что нет. Что лоби совсем не обязательно, можно было ограничиться, да? Да, но Машиным лоби рисом. славится хорошо. Я помню, летом я добавляла сюда чуть-чуть нарезанного зеленого лучка. На самом деле не поздно, в холодильнике есть. Ну, хотите? Вы хотите? Не, мне сейчас достаточно. С луком. Не, ну уже давайте докушаем. А Да. следующую порцию, если мы хотим добавить Завтра, еще. если вы захотите. Нарубим. תגידי, העדה הבוכרית הייתה מפוזרת במרכז אסיה, בכל מיני מקומות. בכל מקום סין, בישלו. אזעקה. אזעקה. נו, אזעקה, נו. תגידו, אתם צוחקים? אתה השתגעת? עזבו, עדיף לרדת. Это что они на Тель-Авив бросают? אזעקה. Ой. הבריחו אותי מלמעלה לכאן. Вот где-то לאכול. слышно упала. תהיו בשקט שנייה, בבקשה. Соседи, אתה לא יכול наверное, לחכות да? ל5 דקות לראות שהכל יהיה בסדר? Еще. תחכה, למה עכשיו אתה חייב לעשות את זה עכשיו? מה לעשות, עכשיו אני אוכל. חבל. מעניין, אנחנו שומעים בומים. זה בואו שכנים נפסיקה. כן, ומדברים. אני לא יודעת, אבל אתם יכולים... אבל למה את מפריעה לי לדבר? היא מצלמת כי אותי אבל עכשיו. מה זה משנה? אתה קולט אבל אתה לא מתייחס... Уже которая ракета? מזה. Сколько? כי אני מנסה להקשיב לראות אם יש רקטות. Кошмар. אני מבינה שאתה לוקח את זה ברצינות, אני כן. Это где-то близко. За коров. Там соседи сполошились. רוזה, בבקשה, אני יכולה להיות בשקט? מה הבעיה שלך? אני רוצה... למה את משתיקה את כולם? אני אני לא רוצה מבין. לשמוע. למה את צריכה לשמוע? אני רוצה לאכול. חבל, אז את ממשיכה לצלם? אני ממשיכה לצלם את הבומים. אני לא מבין. או שיקתקי, או שג'ורגותי,